אדוני שפתי תפתח ופי תהילתך. פרשת השבוע, פרשת ראה. אני רוצה להקדיש את השיעור לעילוי נשמת חמי אהרון אפרים שלמה בן שלמה, ולעילוי נשמת האישה הצדקת מרים בת שרה ויפה בת אושרת. רוח השם תנחנם בגן העדן. אני רוצה גם להקדיש את השיעור להצלחת עם ישראל ולייחוד עם ישראל. אמן. פרשת ראה. הפרשה מתחילה בפסוק: ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, והקללה אם לא תשמעו. בורא עולם מעיד בפרשה הזאת ואומר: אני נותן לך את זכות הבחירה. אתה תבחר לעשות מה שאתה רוצה בחיים. הבחירה נמצאת אצלך. אומר הרמב"ם בהלכות תשובה פרק ב', הרשות נתונה לאדם לבחור באיזה דרך שילך. זאת אומרת שלאדם יש בחירה, ומהשמיים נותנים לו את הרשות לבחור. אם הוא ירצה ללכת בדרך הטובה, בכבוד. אם הוא ירצה ללכת בדרך הפחות טובה, גם בכבוד. מה שהוא רוצה, זה מה שיהיה. לפני המון שנים, הייתה איזו תיאוריה בעולם, שאין לאדם זכות בחירה. הכל קבוע מראש, הכל ידוע מראש. אדם לא יכול לשנות את גורלו. זה קבוע. ככה המדע קבע. והמדע הסתבך עם עצמו, כי אנשים שהגיעו לבית משפט היו אומרים לשופט: תשמע, מה אתה רוצה ממני? אני הייתי חייב לעשות את זה. הכל ידוע מראש, אין לי בחירה. המדע הוכיח שאין בחירה לאדם. אז אם אין בחירה לאדם, מה אני יכול לעשות? הייתי חייב ללכת ולעשות ככה וככה. אז השופט היה קצת ככה המום מהתשובה של הנאשם, אבל השופט היה מתעשת על עצמו ואומר לו: תראה, נכון שאין לך בחירה והיית חייב לעשות את זה, אז אותו דבר גם לי אין בחירה ואני חייב להכניס אותך לכלא. אנחנו מבינים שלאדם יש בחירה. ככה התורה מגלה לנו. המדע עם השנים השתנה, והיום המדע כבר יודע ומודה שיש לאדם בחירה. מאז זמנו של איינשטיין, ושנכנסה טכניקת הקוונטים, ככה זה נקרא, מכניקת הקוונטים, מאז שנכנסה לעולם, המדע קצת התחיל להבין דברים קצת יותר. והיום המדע נמצא במקום שהוא מודה שיש לאדם בחירה. אדם יכול לבחור מה שהוא רוצה, בדרך שהוא רוצה ללכת, מוליכים אותו, ככה אומרת הגמרא. מה זה הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים? הכל זה בידי שמיים. לפני שאדם נולד מכריזים עליו: יהיה חכם, יהיה טיפש, יהיה עשיר, יהיה עני. ככה מכריזים עליו בשמיים. אז איפה הבחירה שלי פה? צריך להמשיך את הפסוק. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אדם שיש לו יראת שמיים,
שהוא מבין שבורא עולם נתן לו את החיים האלה, ובורא עולם שם אותו פה בעולם הזה. הוא בטח ובטח לא ברא את עצמו, מישהו ברא אותו. אם הקדוש ברוך הוא ברא אותו ונתן לו את העולם הזה, אז הוא בטח צריך להתיירא ולפחד מהקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא נתן חוקים ומשפטים, ואם יש לו יראת שמיים, אז הוא גם יכול לשנות בעצם את התחלת הפסוק. הכל בידי שמיים, נכון, קבעו לי כבר מראש, מהשמיים, איזה חיים יהיו לי, איזה אישה תהיה לי, איזה ילדים יהיו לי. הקדוש ברוך הוא יודע את הכל. זה לא סותר את זה שאתה לא יכול לשנות את זה. זה שהקדוש ברוך הוא יודע את הכל, הוא יודע כבר מה אתה תעשה, זה לא אומר שאין לך בחירה חס ושלום. נהפוך הוא, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. שאם אדם מחליט ללכת בדרך השם ויש לו יראת שמיים, אז הוא יכול לשנות את התחלת הפסוק שהכל בידי שמיים. איך? עצם המעשים שלו, עצם התורה שהוא לומד, עצם הדברים הטובים שהוא עושה, המצוות, החסדים, הם גורמים לשנות את הכל בידי שמיים. אז מהשמיים מסדרים לו דברים טובים, חיים טובים, אישה טובה, ילדים טובים. מהשמיים מסדרים את חייו של האדם, על פי מעשיו. אז הפסוק אומר הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אבל היראת שמיים יכולה להביא לאדם לשנות את מה שכבר נקבע בשמיים. הכל על פי מעשיו. וכמה חשוב לאדם לדעת שהבחירה נמצאת בידו. אם ירצה, יבחר בחיים. ואם לא ירצה, לא יבחר בחיים. למה בחיים? כי הקדוש ברוך הוא אומר, ראה אנוכי נותן לפניך היום ברכה וקללה. היום, למה כתוב היום? היום זה היום ובכל יום. שלא תבוא ותגיד, לא, זה מדובר אז. אומר לך הקדוש ברוך הוא, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הקדוש ברוך הוא נותן לך לבחור. מה אתה רוצה? אתה רוצה לבחור ברכה? אז בוא תצטרף להיות שחקן בקבוצה שלי. תהיה בקבוצה של הקדוש ברוך הוא, ואתה תראה איך אתה מתקדם בחיים. תראה לאיפה אתה מגיע. אדם שעושה עבירה מרגיש בתוכו איום ונורא, כי הוא יודע שהוא עשה משהו נגד היוצר שלו. אדם שעושה דבר טוב, הוא מרגיש כל כך שמח שהוא עשה דבר טוב. למה? כי הוא עושה משהו שתואם את החוקי יצרן שלו. היה איזה ילד אחד, מתוק, היה לו בר מצווה, היה לו אבא עשיר. עשיר זה לא מילה. יום אחד האבא שמע שיש רב גדול בתורה, קראו לו הרבי מלובביץ'. הוא נמצא בניו יורק, ואמר, אתה יודע מה? אני אקח את הילד, זה בר מצווה שלו. שמעתי שכולם הולכים לרב הזה, והרב נותן להם ברכה, ונותן להם גם איזה דולר ככה על הדרך עם הברכה, שתחול הברכה בשטר של הדולר. אמר, אולי אני אקח אותו, בן שלי ככה יהיה שמח, איפה אני אקח אותו? אני בניו יורק, אני אקח אותו לכותל, אני אקח אותו לרבי מלובביץ'. ביום הבר מצווה שלו, עשה לו הפתעה, אבא לקח אותו, הרבי מלובביץ'. הרבי מלובביץ' מסתכל עליו מכף רגל ועד ראש, מסתכל על האבא, אין שום שייכות ליהדות. הרבי מלובביץ' שואל אותו, תגיד, אתה אוהב כדורגל? אמר לו, בטח. אמר לו, איזה קבוצה אתה אוהב? אמר לו, אני אוהב את מנצ'סטר יונייטד. אמר לו, קבוצה מצוינת. הילד השתגע.
מה הרבי מלובביץ' מדבר איתו על כדורגל בכלל? אמר לו, תגיד, מתי פעם אחרונה היית במשחק של מנצ'סטר יונייטד? הייתי לפני איזה שבועיים. אבא סידר לי כרטיסים, לקחו אותי, נסעתי והייתי באיזה משחק שלהם. אמר, יש לך אבא צדיק. אבא שלך נתן לך לנסוע וראית משחק, אשריך ומטוב חלקך. ומה יצא במשחק? אל תשאל, כבוד הרב. הם הפסידו 4-0. אמר לו, מה? איך זה קרה? אמר לו, כן, להגיד לך את האמת. אני כבר ב-3-0 התייאשתי, וכל הקהל כבר קם והלכו הביתה. אמר לו, מה? הקהל יצא באמצע המשחק? והשחקנים גם הלכו הביתה? אמר לו, לא, כבוד הרב, זה לא עובד ככה. כדורגל, השחקנים נשארים עד הסוף, לא משנה גם אם זה 10-0. הם משחקים את המשחק עד הסוף. הקהל הולך הביתה. אם בא לו, יכול לקום באמצע וללכת. אז הרב אומר לו, ומה? הקהל שאוהד את הקבוצה הזאת, שאוהב אותם ובא ותומך בהם, הוא עוזב אותם באמצע והולך? כן, כבוד הרב, מי יש לו כוח לבוא לראות אותם מפסידים, אולי זה ייגמר 5-0, 6-0, כן, אנחנו הולכים הביתה. אמר לו, והשחקנים? אמר לו, השחקנים נשארים עד הסוף, ובסוף מקבלים צ'ק גדול מהמנהל של הקבוצה, על זה שהם שיחקו, אפילו שהם הפסידו, הם מקבלים צ'ק גדול. אמר לו, וואו. אתה יודע, אנחנו צריכים להחליט בחיים. כי זה מאוד מאוד דומה מה שסיפרת לי עכשיו, להבדיל מיליוני הבדלות, על היהדות שלנו. בן אדם צריך להחליט, האם הוא נמצא בצד של האוהדים או בצד של השחקנים. האם אתה צופה מהצד על היהדות, ולא לוקח חלק בה, וכשלא טוב לך, שלא בא לך, וזה לא מסתדר לך, אז אתה קם והולך ואומר, לא בשבילי. אבל שהכל הולך טוב, והכל מסתדר, אז אתה נשאר שם עד הסוף. אצל בורא עולם זה לא ככה. אתה צריך להיות בצד של השחקנים. גם אם קשה לך ולא הולך לך, בורא עולם נותן לך שכר על כל דבר ודבר. בורא עולם יודע טוב מאוד מי אתה ומה אתה וממה אתה עשוי. הוא לא מצפה ממך שתהיה מישהו אחר, תהיה מי שאתה. ואצל בורא עולם, כמו שהשחקנים בסוף הולכים ומקבלים צ'ק גדול, גם בסוף לעתיד לבוא, אנחנו עוברים מכאן למקום אחר, מקום הרבה יותר טוב. אז אתה רק צריך להחליט, צדיק שלי, איפה אתה רוצה להיות? בצד של האוהדים, או בצד של השחקנים, של המנצחים, שלא משנה מה קורה, הם נשארים כל הזמן עד הסוף. ידידיי ואהוביי היקרים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זכות הבחירה. בורא עולם אומר, אני לא אשפיע עליך מה לבחור. אתה בוחר מה שאתה רוצה. אתה מייצר לעצמך את החיים שאתה רוצה. ובידיך הכוח להחליט לכאן או לכאן. אבל שתדע, שאם אתה הולך איתי, אז היום יש לך ברכה. ואם אתה לא הולך איתי, אז משהו אחר. למה? כי בורא עולם שם את זה בטבע. בורא עולם שם את זה בעולם. הוא הטביע את זה, זה החותם שלו. כשמישהו הולך על פי הספר חוקים שלו, שאיתו הוא ברא את העולם, אז הוא הולך עם העולם ולא נגד העולם. כי כל מי שהולך בדרך רעה, או בדרך לא טובה, אתם רואים איפה הוא מסיים. וכל מי שהולך בדרך טובה, תמיד מצליח. וזו הרגשה פנימית, שאתה עושה משהו טוב, אתה מרגיש שעשית משהו טוב.
כשאתה עושה משהו רע, אתה לא סולח לעצמך. יהיה רצון שכולנו נתחזק, נלך בדרך השם, נביא את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. ברוך ה' לעולם אמן ואמן.